שלום לכולם. בסוף פרשת בו למעשה מסתיים התהליך של יציאת מצרים. ובסופו של תהליך מצרים גם יש את החיוב להעביר את העניין הזה של יציאת מצרים מדור לדור. והיה כי שלחה בנך מחר לאמור מה זאת, ואמרת אליו בחוזק יד הוציאנו השם ממצרים בית עבדים. הדבר חוזר על עצמו בעוד מצווה ובעוד מצווה, עניין של זיכרון יציאת מצרים, עד כדי כך שאפילו בעשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא מתגלה אלינו בתור אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. והרבה עמדו פה הראשונים, הפרשנים, על הנקודה הזאת של למה המרכז הוא כל הזמן יציאת מצרים? למה יציאת מצרים ולא בריאת העולם, ולא בריאת כל אחד ואחד, כל אדם ואדם לעצמו? הרמב"ן פה בסוף פרשת בו מאוד חשוב, מאוד מוכר. הרמב"ן מתאר כאן שבעצם ביציאת מצרים, המציאות הזאת ואמונה ביציאת מצרים זה דבר שמנתץ את כל הכפירות שיכולות להיות. כלומר, יציאת מצרים הייתה כפירה אחת שהאמינו שהעולם הוא קדמון, וביציאת מצרים בעצם הוברר שיש בורא לעולם. האמינו שכפרו, שהקדוש ברוך הוא כביכול לא משגיח, נטש את העולם, והנה ביציאת מצרים רואים את הקשר שלו, את ההשגחה שלו על העולם. ולכן זה מה שצריך להעביר מדור לדור, את היסודות האמונה האלה שמתגלות דרך יציאת מצרים, את מציאות הבורא ואת הקשר של הבורא עם העולם, לכן כל כך הרבה מצוות הן קשורות לזה, וברגע שאדם מקיים את המצווה, במילה הוא מעיד על מציאות הבורא ועל הקשר של הקדוש ברוך הוא. כך גם הכוזרי פחות או יותר הלך. מעניין שבחסידות מביאים את הרמב"ן ומוסיפים פה עוד איזה סוג של קומה. רב לוי יצחק מברדיצ'ב, קדושת לוי פה בפרשת בו, הוא בא ואומר דברים דומים מאוד לרמב"ן. אבל כשהוא מביא את הרמב"ן הוא בא ואומר שביציאת מצרים בעצם מתגלה אהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. וברגע שאדם פוגש את האהבה הזאת, אז ממילא הוא אוהב בחזרה, ממילא הוא מתלהב בעבודת השם. וההתלהבות הזאת והאהבה הזאת בעבודת השם, זה אחד מהיסודות הגדולות. וזה דווקא ביציאת מצרים מתגלה קשר, החיבור, האהבה. כלומר, רב לוי יצחק מברדיצ'ב לא מוכן להסתפק ביציאת מצרים רק כאיזושהי ראייה, הוכחה, אלא זה חייב להיות גם משהו ליבי, משהו רגשי, משהו שמעורר את הלב, את ההתלהבות. בצדוק, באופן קצת אחר, הוא בא ואומר שבעצם יציאת מצרים זה לא היה היציאה שעיקר עניינה היה יציאה גשמית, אלא עיקר עניינה היה בעצם יציאה רוחנית. ממילא, המרכזיות של יציאת מצרים היא באה לידי ביטוי בזה שביציאת מצרים זה לא שזה מוכיח לנו על מציאות הבורא ועל השגחת הבורא, אלא בעצם ביציאת מצרים הקדוש ברוך הוא חקק בנו את היציאה הזאת מדמיונות, מכפירות, בזה שהוא הוציא אותנו, לקח גוי מקרב גוי וחקק בנו את האמונה ואת הקשר. וממילא זה שאנחנו מזכירים את יציאת מצרים, אנחנו מזכירים מה שכבר יש בנו, איך אנחנו בעצם באמת לא קשורים לדמיונות ולכפירות, וזה מה שיציאת מצרים בא ולהוכיח בתוכנו. בעזרת השם שנזכה לשבת שלום.